היי חברים, מעניינים, רציתי לדבר היום על קרסוליים לרצפה. זה משהו שאני רואה כל הזמן, ויש המון חומרים שאפשר לקרוא ולראות סרטונים על עמידת מוצא, וזה חלק מזה. פה בגינת סלעים הזו, אם אני לא יוריד קרסוליים טיפה לרצפה, אני ארגיש חוסר יציבות. אם הקרסוליים שלי בעצם מקבילים לקרקע או טיפה כלפי השמיים, כל בליטה תעיף אותי קדימה, תזיז אותי, יגרום לי תחושה של חוסר יציבות, ואז הביטחון שלי ירד, אני אלחץ יותר ברקס, ואז עוד יותר חוסר ביטחון וחוסר יציבות. לכן, מה שאני מציע, תורידו טיפה קרסוליים לרצפה, לא צריך יותר מדי, בטח למי שיש קליטים, לפעמים הקליט נמצא על הנעל טיפה קדימה, וזה גורם לנו להוריד יותר מדי את הקרסוליים לרצפה, וזה ייקח לנו את הגוף טיפה אחורה. אנחנו לא רוצים להיות יותר מדי אחורה. לכן אני מוריד טיפה קרסוליים לרצפה, מעביר את העומס מהאגן לרגליים, כפות רגליים, לפדלים, לאופניים, לצמיגים. חשוב, כמו שהרבה אני מזכיר, כבד ברגליים, קל בידיים. מבחינת העמידת מוצא שלי אני שומר על מרפקים החוצה, מבט להמשך. אתם תראו בווידאו, הגב יחסית נשאר ישר, זה נותן לי הרבה תנועתיות ברגליים. אני טיפה מרחיק את הברכיים מהשלדה, נותן לאופניים לזוז, ואני יציב, החזה יציב, כאילו יש לי פה איזשהו פנס שמכוון אותי קדימה. בואו נראה איך יצא. אז הנה כמה דוגמאות. אנחנו יכולים לראות שכף הרגל מקבילה לקרקע, וכל אבן מעיפה ומרימה את הקרסול כלפי השמיים, הברך גם נעה קדימה, ולכן כל הגוף נע קדימה. ושוב, אפשר לראות הקרסול הימנית יחסית כלפי השמיים מופנית, לא יורדת כלפי מטה, אין עומס, ולכן כל אבן מעיפה אותנו, מזיזה את הרוכב וקדימה ומוציאה אותו משיווי משקל. וכאן יש מדרגת סלע. אפשר לראות שהנעל השמאלית היא די מקבילה, אולי יש קצת עומס, ולכן אחרי המדרגה אפשר לראות את הרגל עולה, אבל לא מתנתקת לגמרי מהפדל. הוא היה צריך לתת יותר עומס. פה הקרסול יחסית גבוה. ולכן אנחנו נראה שבירידת המדרגה הרגל ממש עפה ועולה ומתנתקת מהפדל. לעומת זאת עכשיו אנחנו יכולים לראות איך הקרסול מופנה כלפי הקרקע, מתנגד לתנועה שמגיעה מהסלעים לגלגלים ולפדלים. הקרסול כן טיפה עולה, אך לא יותר מדי. יש התנגדות, יש עומס, וזה עוד משהו שעוזר לנו ליציבות שלנו על האופניים. אז מה בעצם ראינו פה? ראינו כמה ניסיונות על גינת הסלעים. אני מוריד קרסוליים לרצפה, אני לא מוריד אותם חזק מדי, אני לא רוצה שהגוף שלי ילך אחורה. אני מוריד אותם מספיק בשביל לקבל שליטה ויציבות. העומס יורד מהרגליים כלפי מטה. חשוב לזכור שאנחנו כבדים ברגליים, קלים בידיים. אני משתדל לשמור על מרפקים החוצה, יד באלכסון על הגריפ, אצבע אחת על הברקס. ראיתם בסרט איך הגב שלי יחסית ישר, מבט להמשך, ואני רוכב את גינת הסלעים הרבה יותר מהר, הרבה יותר בטוח והרבה יותר נכון. אז אם יש שאלות, דברו איתי.